gotta get up. וואו, וואו, איזה חולצה יפה, מאיפה היא? שמה בהמשך, ויש גם מכנסיים קצר בדיוק כמו שאת אוהבת. וואי, שונטל, נכנס קצר, דעת, כל הזמן נופלת בזה. נו, דעת, קרא אותי שאני מתלהבת, אני לא תמיד שולטת בהגיעה. אז קורא לך גם שאת לא מתלהבת, שונטל. למה, עם איזה מילה? עם שתי מילים. איזה שתי מילים? איפה היינו ביום שבת? איפה היינו? נו, בבר מצווה של הבן של רוזה בעקב, איפה זה היה? בבית כנסת. בבית כנסת, לא בבית כנסת. את לא צריכה לשים צעיר מודגש על החף. וואלה, תאמיני לי, שוט הרשעת בשיא איכות הרשעת בשיא השכונה. עכשיו, הלכי תראי אם יש בצבע אחרת, אתה אצלה יקרה מהמם הזה. הנה, זה פה ודיר, בוא לא כת לוקחת אחד כמו שלי. תרגי, נשמה שלי, אני יש לי טעמי שלי, אה? אין אין על החנות הזאת, זה כמו הדיסנילנד של הבגדים, אה? וואו, וואו, איזה מכנסיים קצר יפה. הנה, את רואה, גם היא נפלה במכנסיים קצר. וואלה, זה מבלבל. שאלוהים יעזור לכן. איך שאתן רואות בגדים, אתן חוזרות לבייסיק. אמא, איזה טוניקה מעלפת. שוי, זה מהממת. זה היה שיחוק לבוא לפה היום. טוב, האמת, אין על ידרי נטורל. הכי כיף לקנות. איזה מזל שיש לך את הכרטיס הזה של ה-30%, ואני נראה לי כל מה שלקחנו כבר. מה זה יקר? טוב, יאללה, נראה לי קצת הגזם. בואו לקופה. זה הכל? מה, לא מספיק. משלמות בנפרד? לא, אני משלמת, הם כבר יחזירו לי אחרי זה. אוקיי, ממש לא חייבת לתת לי את כל ההסבר הזה. סליחה? זה 1,230. אה, לא, יש לי פה כרטיס הנחה של 30%. לא, ממש לא, הכרטיס הזה כבר מזמן לא בתוקף. מה לא בתוקף? קיבלתי אותו מדייוויד גלקסטון. דייוויד גלקסטון. הבעלים? דייוויד גלקסטון מעולם לא היה בעלים, הוא היה שותף של 15% מהמניות, אבל כנראה שאת ממש לא בעניינים, כי מר גלקסטון פושט את הרגל לפני שבועיים והוא מכר את החלק שלו בחברה. מה זאת אומרת מכר את החלק שלו בחברה? אין 30% הנחה, והסכום שאת צריכה לשלם הוא 1,230 שקלים. אם את רוצה, אני יכולה לעשות לך את זה בשני תשלומים. סליחה? תראי, אם זה יקר לך, אני מציעה שתורידי את הטייץ והשורץ הקצרים, ביחד זה 300, וזה בדיוק הסכום שרצית. תעזבי את המכנסיים קצר. מכנסיים קצר. עכשיו הכל ברור. מאיפה אתן, בנות? מהכוש של האם אימא שלך, למה מי את שדברי לנו ככה, אה? יקה סוקרית משטוטגרד. וואלק, 1,000 כמוך אני קונה אם אני רוצה, 1,000 כמוך. תתחילי ב-1,230, זה כל מה שרציתי. וואלק, חגי, חכי, אני אבוא לך בחלום, אני אבוא לך. וואלק, גם עדשות מגע לא יעזרו לך. מה, סליחה, אני קליינטית במקום הזה, סילבי, תעזבי אותי. לא, זה אי צדק מה שהיא עושה לי, סילבי. אוף, כל בגלל המכנסיים קצר. יאללה, בואו, נו. יאללה. די עם הפרצופים האלה, סילבי, את ראית איזה מוכרת מגעילה היא הייתה? לא היה לי שום ברירה במקרה הזה. תמיד יש ברירה, שונטל, אבל את תמיד בוחרת בדרך הקלה. טוב, אל תתנסי עליי, סילבי. יאללה, חלס עכשיו רגשי, שונטל, אה? לא ראית שהייתה מהמוכרות הנטורליות האלה? לא ראית שהייתה היפסטרית, חבל על הזמן? שו היפסטרית, סילבי? נו, היפסטרים, אלה שתמיד לא טוב להם, שהולכים נגד הזרם. לא ראית איזה משקפיים היו לזה, היפסטרית? הם כבר לא פסטרית, לא היפסטרית. מה? צובטת עצבים עם צוותות זאתי. מה את מתרגשת? ככה זה, נקרות ומנוכרות, ככה לוקחים אותם. זה המסר שמנסים לשדר. שאת אחותה ינסו לשדר, מה זה הדבר הזה? את עוד מצדיקה אותה? אני לא מצדיקה, אני רק מסבירה שבכל הסניפים, בכל העולם, זה ככה, אלה המוכרות, לא זורקות זין. אני לא מוכנה לסבול שאני באה להוציא כסף על בגדים, והמוכרת ההיפסטרית, לופסטרית הזאת, מקלקלת לי את כל חוויית הקנייה. לא, היא צודקת, סילבי, הייתה מגעילה בקטע אחר. את רואה? מה רצית שאני אעשה? שתחייכי אליה, כאילו את לא רואה אותה ממטר, כמו שאת עושה עם הרבה מאוד אנשים שאנחנו פוגשים בשוק ההון, ותמשיכי הלאה. אם היית רואה את הסיטואציה הזאת בסרט, את היית מזדהה איתי, לא איתה. כל הקהל היה מוחא לי כפיים. מקסימום צוחק, ממש לא מוחא כפיים. עכשיו, אני מסכימה שמגיעה לנקמה, אבל זאת לא הדרך. טוב, אז מה הדרך? מה? היפסטרים לא מתרגשים שצועקים עליהם. היא כל כך נכה רגשית שכל דבר שתגידי לה לא יזיז שם כלום. זה כאילו הלב שלה עבר הרדמה של רופא שיניים. אין שם שום תחושה, נו. כושלה, אם אמא של הגלקסטון הזה עבד עליהם, הכרטיס הנחה הפושטי הזה.
תגיד, אישון טל, שכבת איתו? רונית, אל תדליקי אותי עכשיו, את בצד שלי או שלה? אספת הורים? מני, אני יודע שאתה נשמע מוגזם, אבל אני חייב שאת תצילי אותי עם העניין הזה. בנצ'וק, אני יודעת שאתה עובד קשה וכל זה, אבל בשביל זה יש להם את האימא האמיתית שלהם. אני לא יכולה ללכת איתם לאספת הורים. הם גם ככה שומרים לי טינה, ואני גם לא חושבת שזה ממש יועיל. רק שתהיה בעניין, זה בכלל אשתי ביקשה ממני לבקש ממך. אתה מתכוון לאשתך לשעבר. ברור, אשתי לשעבר. סליחה, אני מצטער, אשתי לשעבר, ברור. שונאת שאתה עושה לי את זה. די, נו, תפסיקי. תפסיקי, די, את יודעת שאני רואה אותה ממטר מה שאני איתך. אז למה אתה קורא לה אשתי כל הזמן? לא יודע, זה נפלט לי, מצטער, נו. מאמי, היא ביקשה ממני מפורשות שאני אבקש ממך שתעזרי לנו עם העניין הזה. לנו? אולי די? לא יודעת, בן, זה עושה לי תחושת נני כזאת. איזה נני? אם כבר מאמי. תקשיבי, היא נוסעת לוועידה הזאת בברצלונה. אני, את יודעת כמה אני עסוק בזמן האחרון עם כל הרכישה הזאת בדרום אפריקה? איזה רכישה? את רצינית? אני לא אמרתי לך? לא, לא סיפרת לי. רכשנו 40% מהמניות של חברת הבנייה הכי גדולה בקייפטאון. הם זכו בדיוק עכשיו במכרז לבנות שם מרכז מסחרי עם הטיילת הכי ארוכה בעולם. איך לא סיפרת לי על זה, בן? לא יודע, נו, זה האמת, זה נסגר ממש רק בלילה. מהבוקר אני איתם בשיחות ועידה עם הדירקטוריון הזה שלהם, אוכלים את הראש, חבל הזמן, וזה עדיין לא נפתר. יש לי עוד מלא עבודה, מאמי, את חייבת לעזור לי איתם. בסדר, בסדר, אני אלך איתם. חולה עליך, מטורף עלייך. היי, קחי, אני רוצה שיהיה לך את זה. מה זה? רשת חדשה של חנות הלבשה שאיזה חבר מביא לארץ. אומרים שזה המותג הכי חזק עכשיו בדרום אמריקה. 50% הנחה. הייטק הרמבה? תיכנסי לאתר שלהם, נשים עפות על זה. לא אישה הזאת, בן. אל תהיי שלילית, זה הולך לכבוש את העולם. שקשן היום, אה? תגידי, בדקת מה קורה בפרטנר? עלו ב2% היום. אבל למה צמת הכסף שלך שם? יש בניות הרבה יותר טובות. עזבי אותך, סילבי, המניות של שלושתנו בירידה. ואימא שלי הרגה לי את כל המצב רוח, האדריה הנטורלית הזאת. תתעודדי, אנחנו נלמד אותה לקח. איזה לקח? את לא קולטת את זה, הוא נגמר, אי אפשר לקנות שם יותר. טוב שאת לא קיצונית, כולה מוכרת אחת, יש עמוד מלא מוכרות. היא מנהלת החנות, היא כל הזמן שמה, הלופסטרית הזאת. ליפסטרית. טוב, חלס תיקונים, די כבר. כבר ראיתי את עצמי יושבת מול הטלוויזיה, מפצחת גרעינים ולובשת המכנסיים קצר. קצרים, בסדר, יאללה, קצרים. זה הרוע, שטן בתנועה. שני, תכנסי למרפא למשרד, הוא צריך ממך משהו? מה קרה? אני מאמינה שעוד 2 דקות תגלי לבד. וסלווית, תעשי לי טוב, הלכת, תעזרי לספי עם הדוחות של המע"מ, הוא תובע שם בחוסר סדר שהשארתן. אוקיי. לאן את הולכת? לעזור לה. היא תסתדר לבד. אני צריכה שתקחי את זה ותתני לשכנים החדשים שלנו מגוגל. שכנים מגוגל? לא שמעת? גוגל העבירו את המשרדים שלהם לבניין ממול. פשוט תתני להם את ההזמנה הזאת עם השוקולד הזה ותגידי להם יפה, ברוכים הבאים למתחם, בשם משפחת מישר. יפי? ברוכים הבאים למתחם, בשם כל משפחת מישר. היי, בנצ'וק, איזה הפתעה? דני, לא, זה כיף לראות אותך. הרבה זמן. 3 ימים, מלא זמן. היי. קודם כל, תרשה לי לברך אותך על אחת מההחלטות הנבונות. איזה מהן? נו, ברור שהרכישה של אחת מרצועות החוף הכי מהממות בקייפ טאון. מהבוקר לא מפסיקים לדבר על זה. נו, אתה יודע, תמיד הייתה לי חולשה לחוף הים שם, לא ככה? אני רוצה להודות לך עד היום על המלון בוטיק הזה שהמלצת לנו עליו. אני תמיד אומר שאם מלון בוטיק, אז רק בחופים של קייפ טאון. מסכימה. היי, דני. היי, חן. חן אבן גיל, לא ככה? נו, אני ראיתי תמונה שלכם יחד במדורי החילות בעיתון. אוי ובוי. תמונה הורסת. תמונה נוראית. את צריכה לעשות לה הגדלה. נו, בבקשה, הנה. גם הוא חושב זאת הייתה תמונה הורסת. תגיד לה משהו על זה. תגיד לה. היא לא מפסיקה לשגע אותי על כמה נורא היא יצאה שם. אוי, שנו, הבעיה עם בחורות כמוך שאתם תמיד יוצאות מדהים, לא משנה מה. הרי גם בפפרצי, עם הזוויות שאתן הכי לא אוהבות, אתן יוצאות הורסות. חמוד, בן, הוא חמוד. תגידו, רגע, תגידו. אולי תבואו אליי בשבת, אני עושה איזה מסיבת בריכה, משהו מאוד מיוחד אצלי בבית. רעיון מעולה. בכיף. מה זה, גם אפשר להתערבב קצת, כן? המסיבות בשבת אצל דנדן. זה חבל על הזמן, את לא רואה דברים כאלה, ברומא, לא היה מסיבות כאלה, מה? תפסיק, אל תרים לה את הציפיות, תן לה לקבל את הכל בהפתעה בבת אחת. אני בטוחה שגם עם ציפייה מאוד גבוהה, אתה תפתיע לטובה. קלטה אותי, בנצ'וק, יש לה נסיכה שלך קליטה מהירה. שתדעי לך שאני לא ראיתי הרבה זמן מישהי שמהירה את מדורי הרכילות עם יופי כזה מהמם, אין, אתם פשוט הורסים ביחד. ואם יש לך חברות איכותיות ברמה, כמוך, תביאי גם אותן. מי אשמח?
יהיו שם כל מיני גברים שהם A-List. זאת הזדמנות גם בשבילם. אני אשמח, אני אביא. ביי. ביי. תודה. זה איש חמוד, אה? כן, נראה לי גם קלט אותי. רצית משהו? כן, שני. בואי שמי, בבקשה. מה, עשיתי משהו? ממש לא מתוקה. למה קיבלת רושם הזה? לא יודעת, רננה הלחיצה אותי. חשבתי שאתה כועס על משהו. שני, את אחת העובדות הכי טובות שהיו לנו אי פעם בחברה, ואין שום סיבה שנראית אפילו באופק לכעוס. אני פשוט רציתי טובה קטנה. האמת היא קצת לא נעים לבקש. דבר מר אפל, אחרי כל המחמאות האלה, your wish is my command. תראה, אני לא יודע מה את יודעת, אבל יש לנו שכנים מאוד חשובים גם במתחם. אני רוצה להתקרב אליהם. אני גם יכול להגיד בצניעות שיש לי לא מעט מניות בעברתם לאזור שלנו. באמת? כן, מייק וקסלבאום, מנכ"ל הקבוצה, ואני משחקים כדור נוצה כבר תקופה. כדור נוצה? כמו טניס, רק בתנאים של יותר זמן בין חוותה לחוותה. ספורט גאוני, גם מאוד בריא. וואלה. בכל אופן, הבנתי שלבת שלו יש יום הולדת 14, ומכמה שיחות ששמעתי אותה מנהלת איתו, הבנתי שיש משהו שהיא מאוד אוהבת, ורציתי את זה לצאת אולי בבחירה. דבר. יש איזו חנות בתל אביב שנקראת אדריאן נטורל. את מכירה? כן. הבת הזאת שלו, שאגב קוראים לה ליבי, מאוד אוהבת את הבגדים שם. אז שאלתי את עצמי, אם זה לא קשה לך, אני אשמח אם תצטרפי אליי שם ונוכל לבחור משהו ביחד. הכל בסדר שני. כן, כן, מרפל, בטח. נו, מה את אומרת? אפשר אולי מחר, אחרי עבודה? לא יודעת, אולי תיקח את רננה איתך. היא יותר מבינה בדברים האלה ממני. שישאר בינינו. אבל אתם מבינות בבגדים ומותגים הרבה יותר מרננה. ואת לא מבינה כמה זה יעשה טוב לכל החברה עם הבת של וקסלבאום תהיה בעננים המתנה הזו. לא יודעת, אבל אם אני הייתי מעדיפה שתקנה לי מין כרטיס שובר כזה בסכום מסוים. ואז הייתי הולכת ובוחרת לבד. כן, אבל בכרטיס כזה זה משהו פחות אישי. מה אני מעדיף לעשות נהיה אישית עם פתק החלפה. אם לא נמצא חם, נהיה תוכל לבוא ולהחליף. למרות שיש לי הרגשה שאם שני סווינגר תהיה שם, שום דבר שנבחר לעולם לא יוחלף. תודה רבה לך, מתוקה. וואלה, תאמיני לי, זה לא יאומן. דווקא ביום שאני רבה עם המנהלת של אדריאן נטורל, על הבוס שלי רוצה שאני אבוא לשם לבחור איתו בגדים. How מנחוס, can you be? חופשי מנחוס, אה, שונטל? אין, זה כאילו אלוהים צוחק עליי מלמעלה ומסתלבט עליי. אלוהים לא מסתלבט עלייך, כפרה, הוא בסך הכל בודק אותך. את צריכה להיות גאה שהקדוש ברוך הוא בחר אותך למבחן. תעשי לי טובה, סופי, איזה מין בחירה הזאת? זאת הסתלבט אותך, הוא שילינג. נשבעת לך, זה כאילו המלאכים יושבים שם למעלה, צוחקים עליי תוך כדי שהם מפצחים גרעינים. אפרופו גרעינים, סופי, כפרה, תעבירי לי את הגרעיני האבטיח. אבל בחייאת, רונית, אל תרקי את הקליפות על הרצפה, תשימי בקערה שליד. קחי נשמה, תגידי לו שיקנה לה שם. מה זה? זה 50% בהייטק הרמבה. מה? זה איזה רשת שחבר של בן פתח, אומרים שזה היה דבר בדרום אמריקה. אני הפסקתי להאמין בכרטיסי הנחה, תחזירי את זה לבן. תביא לי גם את אדריאן נטורל, לא הכרנו לפני. תמיד טוב לבדוק גזרה חדשה של בן. סופי, כמה זמן? לפחות שעה, נשמה שלי. אבל קבענו ב5 הוצאת שחורי. אמרתי לך 1,000 פעם שלך אני מוציאה את הלבנים. חלס תאבד, סופי, לא מתאים. טוב, חלס ריקשי, חצי שעה אני איתך, שבי. אז מה את אומרת, סופי? מה את חושבת שהיא צריכה לעשות? אין לך הרבה ברירה. את צריכה להגיד לבוס שלך שאת לא רוצה להטריח אותו וללכת לשם בעצמך. מקסימום יהיה לך לא נעים מההיפסטרית. ואללה, תסיימי את הסיפור הזה כבר. זה לא כזה פשוט, סופי. פשוט, פשוט. אני גם קניתי שם. תאמיני לי, אלה, את לא צריכה לקחת אותם ברצינות. את צריכה לדבר אליהם במדיבור כזה, לא מתאמץ. בגובה המשקפיים. תוך שנייה אין, יתאימו את עצמן אלייך. עזבי, סופי, אצלה זה אבוד. הפתרון זה צייד. צייד של מי? שלו. מי זה? אדריאן צ'ייני. וואו, וואי, איזה שם. מה זה המגה היפסטר הזה? זה בסיסיהם של ההיפסטרים והמנכ"ל של החברה שאתם הכי אוהבות בעולם. די, נו? של אדריאן? Mm-hmm. הוא נראה נשוי. גרוש טרי. את אומרת, שונטל, תצליחי? לא יודעת, גם אם הייתי רוצה, מה, איפה אני בכלל להתעכל בצ'ייני הזה? מה את אומרת על שבת הקרובה? מה שבת? איפה שבת? חכי שנייה. בן בן, תגיד, מה הכתובת המדויקת של הבית ספר של יון ושאלי? אני פשוט צריכה לקחת אותם עוד שעה לאסיפה, אני רוצה להכניס את זה ל-GPS. מעולה. עוד משהו, רציתי לשאול אותך על המסיבה ביום שבת. יש מצב שאתה מבקש מדני שיזמין את אדריאן צ'ייני? למה? כי לשני יש איזה קראש עליו, רציתי לעשות לה איזה אינטרדקשן. כן? יואו, מעולה, מעולה, תודה, ממי. אני אדבר איתך אחרי האספה.
איזה מהלך. וואלה, תאמיני לי, את בשנייה סגרת האינטרדקשן. אני יכולה גם לבוא? בתנאי אחד. מה התנאי? את מתחפשת להיפסטרית. תפור עליי. To the beach, each, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, down the Bud Light. Bad bitches like me, it's hard to come by. The Patron, oh, let's go get it down. The sound, let's go get it down. Two, three, leave a good thing. Come on, blow my money, don't get too shit. I'm on the floor, floor. I love to dance. I'm gonna move, move. מה קורה, אחיות? אהלן בנות. היי, מה אתה בפסן? בונש, אני מפוש, טוב לראות אתכם. בן, תכיר את סופי, חברה שלנו. נעים מאוד, אני בן. אתה יכול לקרוא לי סופיה, נעים מאוד. נעים מאוד, מה זה חברה חדשה? ותיקה, ותיקה, היא גם האומנית של החבורה. וואו, ובאיזה אומנות את מתעסקת? קצת ציור, קצת פיסול, תלוי באיזה יום אתה תופס אותי. יפה, בנות, אז זה המקום להכיר, אתם יודעים. פה אחלה אנשים היום, דנילה. וואו, איזה פמליה. חנצ'וק, מה אלה הבנות המיוחדות שסיפרתי עליהן? נו, איך אתן בנות? סבבה. ממש מתאימות אחת לשנייה. בסט. חנצ'וק שובבה. קדימה, בנות, תן לנו את כל היום. אתן יודעות, המטרה שלנו היום לגרום לכל מי שבא לפה לבד לחזור הביתה עם מישהו או מישהי, יד ביד. פשוט תתחילו בצייט, בנות, כי מראה כבשים כזה לא תראו כל יום. תגידי, את מוכרת לי מאיפה שאנחנו מכירים? לא, לא נראה לי. אני אומר לך, אני בטוח, אני מכיר אותך. חכי רגע, חכי, זה עוד יחזור אליי. שנייה. ניל! תבלו, בנות. זה הטיפוס הזה. מה, אני מכירת? באלוהים, איזה מזל שבאתי מחופשת. כל פעם שאני באה לרואה חשבון שלי ברמת גן, אני חוסמת לתחניה. פעם הוא הזמין לי משטרה. שלום, בנות. אפשר לצליח עם סושי בליווי אנטיאז דק חרב? אלו, אולי מוכן לך. נראה טוב. תוכלי כפרה, אני ממשיכה לטפש לי בלי ריח של שאריות מהים. בואו, בואו, יום מורבות, אני אעשה לכם אינטרדקשן. תן. הוא בא לך לדעת. די! יאטוש! בונות, אתם זוכות שסיפרתי לכם על מיטל חסון? אתם מעצבי תכשיטים שמקרא את כל הקרות הבית הנועשות של צהלה? מיטל היא אחת והיחידה. נעים מאוד. נעים גם לי. מיטל, אני רוצה שתקחי להן מידות ותלכי לקראתן, למה אלה כמו החיות שלי. אין בעיה, אחי, אינצ'וק, החיות שלך הן כמו החיות שלי. חולה עליי. חולה. תהנו. ביי, תהנו. דנילה, אחלה מסיבה הרמת פה. אין, אתה זוכר את חגית אשתי? בטח, איך אפשר לשכוח? מה זה? הרמנו עכשיו עסק, חבל על הזמן. כפר של צימרים בצפון, רק להיפראקטיביים. מה אתה אומר? גם מצאנו לזה אחלה שם. מה? אחוזת זזית. טוב, חזק. תחזיק לי שנייה. אתה חייב לבוא איתי לטרמפולינו. מה זאת אומרת? בוא, בוא, תהיה כפה. לא, לא, דנילה, עזוב אותך. היי, אפשר להפריע לך שנייה? כן. את היית אצלנו אתמול בגוגל, נכון? נכון. אז קודם כל אני רוצה שתגידי תודה למר אפל על השוקולדים, זה היה השוקולד הכי טעים שאכלתי בחיים שלי. יפה מצדך, בטח, אני אמסור לו. אני גניאל, דרך אגב. דניאל? גניאל. גניאל, את שם יפה, מיוחד. תודה. אני רונית. שלום, רונית. איזה קטע מטורף זה שאני רואה אותך פה, אני וחבר שלי לא הפסקנו לדבר עליי אחרי שיצאת מהמשרדים שלנו. זה ממש מצחיק שאני רואה אותך דווקא כאן. באמת? מה אמרתם עליי? לא יודע, היה בך משהו כזה, מאמי, קוזי כזה. באת אלינו כמו איזה מוכרת גפרורים עבודה. מוכרת גפרורים? במובן החיובי. מה חיובי במוכרת גפרורים? לא יודע להסביר, אבל anyway, קיצרת לי את הדרך, כי אני כמו איזה טמבל מחכה ליום שני בשביל למצוא תירוץ לעלות אליכם למשרד, להגיד תודה בשם אבא שלי. ומי זה אבא שלך? מנכ"ל גוגל. קודם משהו מעניין. חבל לך, על הזמן יש פה את השירים הכי נחמדים שפגשתי. אמרתי לכם, שיא האיכות פה, גם הקהל פה עם רגליים על הקרקע. אפרופו קליברים, תתכונני כבר. מה קרה? The eagle has landed. מה, על מה את מדברת? הנשר נחת. על איזה נשר את מדברת?
אני נשאר מאזן של דוד המלך. סקסי יש האדרים שלך. וואו, יש עליו. היפסטר, היפסטר, אבל עם סטייל. לגמרי, גם נראה יותר טוב מבתמונות. קדימה, טייגרית, לכי תראי לטבע שלנו מאיפה משתין הדג. וואו, יותר מדי חיות הרבבת לי במשפט אחד. יאללה, לכי כבר. Oh my God, I'm so sorry. No, nothing to be sorry about. I'm sorry, I'm so clumsy. Here, not at all. Let me help you with this. Should I order you another one? No, the sashimi was too raw for me as it is. Okay, so that's it. You just bump into me and now you're gonna walk off? Oh, sorry, nice to meet you, Shani. Chaney, Adrian Chaney. רגע, את ישראלית? בכל רמה חבריי. אז למה אנחנו מדברים באנגלית? לא יודעת, אתה התחלת. יו, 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 אסור לשתות על בטן ריקה. יש לי את אותה בעיה בדיוק. בואי ניגש לאזור, מגישים שם אחלה דברים שלא מעולם הים. After you. No, after you. מה? אם תחליט, כי אני רוצה להיות הראשון שיתפוס. אופה, זה חדש. גם היפסטר וגם ג'נטלמן. אדריאן, את רואה מי הוא כאן. אז מה, אתה תמיד בלוק כזה? איזה לוק? הארי פוטר, אלקסטזי סטייל. האמת שהלוק הזה יכול להלום גם אותך. אתה חושב? אני בטוח. את נולדת להיפסטריזם, רונלה. אהבתי! מה? את הרונלה, אף פעם לא קראו לי ככה. כן, זה מה שאני עושה. זאת המומחיות שלי, אני לוקח משהו טוב. ובעזרת תוספת קטנה, פיינל טאץ' ואיזה פינז קטן, אני הופך אותו לעוד יותר טוב. אז מה היית מוסיף לי, חוץ מהלמד והי ברונה? כל מיני דברים קטנים שמוסיפים בגדול. אני אגיד לך מה, ביום שני אני אבוא אליכם לביקור, ואני אביא לך איזה פריט או שניים כתודה על השוקולד המדהים הזה שהבאת לנו. יאללה, הולך. הולך. מה קורה, גניאלוש? אתה נהנה? כן, כן, אחלה מסיבה. יופי. אתה לא מאמין, אתה יודע מי זאת המתוקה הזאת? לא. זאת, החמודה שהביאה לנו את השוקולד מהחברה של מישר. אבל אני מייק, נעים מאוד. נעים מאוד, רונית. או, אני כבר סימסתי לו. דרך אגב, תמסרי המון תודה על הבוס שלך. כן, החבר'ה השתגעו על השוקולד. בטח. כן, כן, אבא, אמרתי לה, אמרתי. טוב, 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 אני לא אפריע. תמשיכו במינגול. דרך אגב, איפה אחותך? נראה לי נכנסה פנימה, היא מודדת שם צמידים או משהו כזה. את לא מאמינה איזה ילדים גנדרנים יצאו לי. מאמינה, מרגוגל, מאמינה. תהנו, תהנו, תבלו. תודה, תודה. אבא. חכה, תפגוש את אבא שלי. את יודעת מה הכי מרשים אותי אצלך, גברת סווינגר? לא, אמרת שאין לי מה. את כזאת טבעית, כזאת לא מתאמצת, שזה פשוט הכי כיף בעולם. למה להתאמץ שזה כל כך קל? מה קל? למה להתאמץ שהזרימה פשוט עובדת מצוין? גם די נדיר למצוא בחורה יפה כמוך במסיבה של דני קצמן, שלא שואלת גבר שהיא פוגשת על הדקה הראשונה במה הוא מתעסק. אולי כן, אני כבר יודעת, אולי ביררתי עליך הכל ואני רק רוצה לצוד אותך. באמת? כן. אתה יכול להיות רגוע, אני לא יודעת מי אתה ומה אתה. מה גם שאפילו לא סובבת לי את הגב, כשאני יכולה לצאת עליך גוגל. אז נניח שאת צריכה לנחש עכשיו, מה היית אומרת? בוא נראה, צ'ייני, דובר אנגלית, אולי משהו שקשור לנפט? לא. גז? אל תגידי נדלן. פה ושם, בעצם my main thing. אמרנו, בלי אנגלית. צודק. אוקיי, לא נפט, לא גז, לא נדלן. אולי טקסטיל? לא, מתקרבת. די, נו, יש הרבה אפשרויות, קשה לנחש. טוב, אתה יודע מה? זקרנת אותי, אני עושה גוגל. די, אני לא מאמינה, אתה בעלים של אדריאן הטורל? מכירה. אל תיפגע, אבל אלה הבגדים הכי מכוערים בעולם. אין, את מושלמת. זוזו, זוזו, זוזו! בטקסטיל, אה? איזה ביי, יאו. בוא, נצורל שלי, תעשה לי סיור. יאו. Wake up in the...
in feeling like P. Diddy. Hey, what up, girl? Grab my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's Before go. I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Dropped up and playing our favorite CDs. Pulling up to the parties. Trying to get a little bit of tips. אדריאן, אתה לא צריך להביא לי את האוכל לפה, אני אוכל לקום ולאכול במטבח. הכל בסדר, אלופה שלי. הכל באיזי. כן, מה הפן? שני, אני חייב את העזרה שלך, אני ממש עובד עצות. מה קרה? אני נמצא כאן בחנות של אדריאן פאקינג נטורל הזאת, ואני לא יודע מה לבחור, אני ממש לא מצליח להסתדר כאן. אני לא יכולה עכשיו, תנסה לבקש מאחת המוחות שיעזרו לך. איזה מוחות? הבובות בחלון רבה יותר נחמדות מהן, על מה מדברת? סורי, מראבל, ועכשיו ספציפית אני לא יכולה לבוא. שני, אני חייב את זה היום. אני הזמנתי את כל הגוגלים לארוחת ערב יצאים מחר, אני בכוונה הזמנתי אותם לפני יום הולדת שלה. אני חייב להביא לה את המתנה הזאת מחר. טוב, תהיה רגוע, אני מטפלת בזה. את תטפלי בזה באופן אישי? תאמין לי, יותר אישי מזה אין. אוי, שני, אני מאוד מעריך את זה. טוב, ביי. תודה. אמרתי תודה. שלום אבינה! יאה, מישהו פה קם במצב רוח ירק, רק. יו, אני חולה על קיווי! בבקשה, נסיכה. שו, אתה לא נורמלי. וואו, שיהיה לנו בוקר טוב, יפה. יו, אתה לא נורמלי, שאתה כזה רגיש, יו. אחרי פעם אחת אתה כבר מביא לי ארוחה בחמגשית. אוח, אוח, אוח. חולה על הג'ינג'ים האלה, חולה על זה. תגיד לי, אמא, אתה נותן לי עיפרון, ואני מעבירה ככה קו בין כל הנקודות, יוצא לי ציור? יש מצב. אך, יו, יו, איזה שפתיים יש לך כמו ממולדה. ממומה? כמו קרנצ'יות כאלה, אתה יודע. מתוקה. אני רוצה שתעשי לי טובה אחת. מה? אבל לפני שאת אומרת, לא תנסי פעם אחת. לנסות מה? תיכנסי לאחת החנויות שלי ותבחיר לך בגדים. די, נו, יהיה מטורף, תעזוב את זה כבר. אני מבקש יפה, חוץ מזה יש לנו קולקציה חדשה. ובכלל, אני רוצה שתלכי עם הכרטיס הזה. מה זה הכרטיס הזה? זה הגולדן אדריאן. כאלה יש רק 3 בעולם. אם זה את נכנסת וקונה מה שאת רוצה, מתי שאת רוצה, זה לא יעלה לך אפילו דולר. די, נו, נשמה, זה לא הטעם שלי, נו. יאללה, חלס עם הדעה הקדומה, צמחי אליי, קחי את זה. אין, אתה... אך... אך, אתה חסר תקנה, אתה, אה? מה, באמת יש כאלה רק 3? זוכרת אותי? אז קבלי. חם היום, מה? אתם לא מבינות מה הלך שם, אתם לא מבינות. מה היה? רגע, קודם כל חלוקת שלל! שבת שלום לרוני! שבת שלום לזי! זה יפה! שבת שלום לחלי! לחלי שבת שלום! איזה מהמם! לא, אתם לא מבינות איזה נקמה הלובסטרית הזאת קיבלה, היא הייתה בשוק, בשוק היא הייתה. אתם הייתם צריכות לראות את הפרצוף שלה כשהוצאתי את הכרטיס הזה, אין, סילבי, הצדק, נקמה זו מנה שמגישים רק קרה! אשמור לי למשמרת, אתה בתי.
רגע, מה זה כרטיס הנחה? מה זה כרטיס הנחה, מאמי? זה כרטיס חינם לכל חנות של אדריאן שאני רק רוצה! אהבה גרחים! וטנטרה! אנא אלי, שמור נעליו! מה, לאן עכשיו? אני צריכה להגיע הביתה להתארגן מהר למד שאני לוקח אותי לקופי בר. מה, כבר קבעתי עוד פעם? בוא תקשיבי, כשבן אדם הגיש לי ארוחת בוקר בחמגשית, אני לא משחקת משחקים. מה את אומרת? מה זה, למי המתנה? אני הולכת למר אפל להשלים את המשימה. רצתה אדריאן, קיבלה אדריאן. אבא גדרחים! ביי, בבוא! ביי, נשמה! וואי, גדול, הביאה את המכנסיים קצר! קצרים, יא אבלה, קצרים. תשחררו תחביר, כבשנו את היעד, אפשר לעבור למכנסיים קצר. מה את עושה פה? לא ראית הודעה ששלחתי לך? לא, איזו הודעה? בוואטסאפ. למה, קרה משהו? שמחה, מי זה? זאת שני. היא קפצה להעביר לי משהו מהמשרד. אה, יופי, תגיד לה שצרף אלינו לקינוח. שניקה למתוקה שלי, מה שלומך? בסדר גמור, גברת אפל. וואו, איזה שולחן ארגנט, נראה מדהים. תכירי את השכן החדש שלנו מהמתחם, מייק וקסלבאום. אשתו מיכל, והילדים החמודים שלו, גניאל וליבי. היי, שני. היי. אתם מכירים? נפגשנו במסיבה של קצמן. איזה קצמן? דני, דני קצמן. גניאל שלנו יוצא עם חברה מאוד טובה של החמודה שלכם. מה את אומרת, עם מי? רוניתי, הם הכירו כששלחת אותה עם השוקולדים. וואו, איזה יופי. בואי שאני כאלה, בואי שבי איתנו, נו. לא, האמת שרק קפצתי להביא משהו למר אפל, ואני קצת צרה בזמן, כי אני יצאתי היום לדייט לקופי בר. שני, תכירי, הבת השלישית של החברינו החדשים מהמתחם, זוהי. וואו, איזה עולם קטן. את קנית אצלנו היום, נכון? היי. קנתה איפה? באדריאן. את עובדת שם. את החדשה של צ'ייני, נכון? מה, מאיפה את יודעת? הוא התקשר אליי היום, קצת לפני שהגעת. באמת? את יוצאת עם מנכ"ל אדריאן נטורל למר צ'ייני? למה לא סיפרת? טוב, זה קצת טרי, עוד לא הספקתי. כנראה שאת ממש מיוחדת, כי לא לכל אחת הוא נותן את הכרטיס קנייה האישי שלו. כן, יש בינינו איזה קשר מיוחד. אני רואה שהחנות שלנו תפסה חזק בחברה שלכם. לדעתי גם אתה קנית שם היום, נכון? כן, גם אני הייתי שם. יש מצב. מה זאת אומרת, יש מצב, היית או לא היית? כן, כן, הייתי שם. מה עשית שם? לא יודע, ראיתי שם איזה גרביים שנראו לי מיוחדות. גרביים? כן, כן, גבוהות כאלה, מה-70's, אני חשבתי שזה יכול להתאים לי לכדור נוצה. אל תגיד לי שגם אתה. מה? השאבת לחנות הזו. אפילו הבן שלנו, גניאל, התחיל להתלבש שם. כן, הבגדים הכי שווים בעולם. אני מסכימה עם כל מילה, גם אני קונה שם. את באמת יצאת עם המנכ"ל? טוב, אבא, אני חושבת שזה טיימינג מצוין לספר לה. ספר לי מה? ליבי? את לא תאמיני, אבל אמא הצליחה לשכנע את אבא לקנות לנו את החנות שאני מנהלת בתל אביב. מה? כן. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Libby. Happy birthday to you. אני לא מאמינה, באמת, באמת. את לא מאמינה מה היינו צריכות לעבור בשביל לשכנע אותו. ועם הכרטיס הזה, את תוכלי לקנות כל מה שאת רוצה בכל סניף של אדריאן בכל העולם. איזה קטע, גם לי יש כזה. כן, אבל שלך תופס עכשיו רק בסניף בירושלים, כי החנות בתל אביב שלנו עכשיו, אנחנו עושים קיול כרטיסים חדש. מה קיול כרטיסים? טוב, אז אני אזוז.
ביי, היה טוב לראות אותך שוב. כן. אבי שני, דש לאדריאן. אני אמסור. ביי. ביי, מתוקה שלי, ביי יפה, איזה ילדה הזאת. אני מתה עליה. לא נורא, מותק. העיקר הכוונה. אני לא אשכח לך את זה. ברור, מה, אתה ברור. ביי ביי. חמישה ילדים הייתי עושה לו, חמישה. לא יעזור, כמה שאני מנסה לכוון אתכן למעלה, אתן נשארות באותו מקום. הנה, זה. מתן סמטנו. הוא כל הזמן בטלוויזיה, הוא חם עכשיו חבל על הזמן. אני לא רוצה מתן סמטנו, אני רוצה קובי פרץ. את ואני. כמה זמן את יצאת איתו? יצאת מי? מתן סמטנו. איזה שטויות. הכתב הכלכלי הכי נחשב במדינה. זאת תהיה אחלה חוויה. צאו מהסרט כפרות, למה אין מצב שאני ממשיכה לצאת עם הרובוטריק הזה? את התמונה הזאת ואמר מה לעזאזל היא עושה עם המרובש ושוקיים הזה ולא איתי. אין מרובש ושוקיים, ושוקיים זה רק משולש.